המומחים אומרים שהקרבות העתידיים לא יהיו מטוסים נגד מטוסים או טילים נגד מטוסים, אלא מל"טים נגד מל"טים או מטוסים מאוישים נגד מל"טים. לאחרונה עשו בדיקה בארצות הברית ועשו מלחמה בין מל"טים למל"טים, ואחרי זה הביאו את התוצאות וגילו דבר נורא מעניין. הטייסים שהפעילו את המל"טים דיווחו שיש הבדל בין מטוס ממוחשב לבין מטוס אנושי. כשיושב לך טייס אנושי בתוך המטוס, הוא בודק כל הזמן את היריב שלו. את היריב שהוא תוקף, הוא בודק אותו. הוא מנסה לדעת מה הוא חושב, מה יהיה הצעד שבו. לעומת זאת, הטייסים הממוחשבים נכנסים מיד לתקיפה אגרסיבית. הם לא עושים שום חשבון לאף אחד. הרבי טוען שכשנלחמים נגד היצר הרע, צריך לעשות את זה באהבה, ביראה וברחמים. צריך להיות ערניים, צריך להיות בשיקול דעת. אי אפשר לעשות את זה מצוות אנשים מלומדה. מלחמת היצר היא יותר קשה ממלחמה גשמית. צריכים במלחמת היצר לרתום את האויב, שזה היצר הרע, ולהפוך אותו אלינו. לעשות אותו מאויב לאויב. וזה בוודאי לא יכול לקרות בשום פנים ואופן כשאנחנו ישנונים. זה רק כאשר אנחנו ערניים. היצר הרע נקרא חוכמולוג. יש לו יצירתיות, יש לו חדשנות. אם אתה מנווט אותו על פי מחשב פנימי, ללא ערניות, ללא מחשבה יצירתית, הוא מנצח אותך. מאיתנו נדרשת את מעלת האדם. את היכולת שלו לתמרן, את היכולת של האדם לתת מענה מידי לאלתר פתרונות, אז תעשו ותצליחו.